הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנחמות. שבוע טוב, חג אורים שמח, חנוכה שמח, חג האור, חג של ניסים ונפלאות. ואיתנו כאן אין דוגמה אחרת להוכיח כמה הבן אדם הזה שנמצא איתנו כאן, רב יהודה גליק, עבר בחייו תהפוכות וטלטלות שכל כולם קשורים בניסים ונפלאות. כן, ממש ככה. שבוע טוב לך, חג שמח. שבוע טוב, חג שמח, שפע של הארת פנים. אתה יודע, אני מסתכל עליך ואני עדיין לא קולט. אני זוכר את היום שבו השתחררת מבית הרפואה, משערי צדק, ואני מסתכל את השחרור של אחרי חודש בין חיים למוות, כשמחבל יורה בך מספר כדורים, מטווח קצר, ואתה לא היית אמור להיות כאן איתנו. הקדוש ברוך הוא לתחיל, ברוך השם, שאתה חי וקיים, ואין בעל הנס מכיר בניסו. אנחנו, שאנחנו שמענו ורואים וחווינו מרחוק, יכולים אולי קצת להקל. אני לא יודע אם אתה הקלת עדיין. קודם כל, על נפשך ועל נפלותיך שבכל יום עמנו. ובאמת, אם אני פה, כנראה שהייתי צריך להיות פה, כי ככה הקדוש ברוך הוא החליט. ברוך השם. הקדוש ברוך הוא החליט, כנראה שיש לי עוד הרבה דברים לעשות בחיים. אתה אבל מעכל את זה, זה מה שאני שואל, אתה מעכל, אתה תופס, מה קורה לך? אני, ברוך השם, לא דן בשאלות האלה אם מעכל או לא מעכל. אני ממשיך, אני ממשיך היום, אני מתעסק היום בדברים שיש בהם הרבה מאוד הערה בעולם. אני היום שעובד בארגון שנקרא אמיצים, שזה ארגון של אלמנות ויתומים צעירים, כאלה שהתאלמנו והתייתמו אמצע חיים, ואנחנו נותנים להם העצמה, ודווקא חנוכה זה שבוע המודעות למשפחות היתומים בישראל. אנחנו נחנוך השבוע שדולה בכנסת, לראשונה מאז קום המדינה, שדולת משפחות היתומים בישראל, וכל הדבר הזה הוא כאלה שחטפו מכה ומתרוממים, כאלה שחשך עליהם עולמם והם מסוגלים להיכנס לאורה גדולה. אתה בכלל, אבל ניצלת בנס, ואז כעבור זמן קצר אחר כך אשתך הלכה לעולמה, וניסית שוב, אמרת ממשיכים הלאה, לא התייאשת, לא הרמת ידיים, לדבר איתך בעיקר על ניסים ונפלאות, אבל מראש אני מתנצל, לא על פוליטיקה. לא, ברוך השם. אוקיי, הרב צירקוס, שבוע טוב לך. שבוע טוב ומבורך, חנוכה שמח. חג אורים שמח גם לאלישע גילוס עם הגיטרה, תן לו קצת ככה ש... וכאמור, למקום שמערך אותנו כאן, יקב ומצודם, תודה רבה גם לעזרן, לאברמי קליגר, וכמובן למנכ"ל של התוכנית, אלחנן בן חיים. ומושי לייכמן הקואוצ'ר, שיקח את חנוכה ויוריד אותה לפסים המעשיים, ליום יום, לנרות הקטנים שאנחנו מדליקים. איך עושים? איך מדליקים את הנר בכלל? אבל תביא קצת משקי, תביא קצת יין, שנוכל ככה... זהו, אפשר להתחיל. הנה, יש להם בקבוק פתוח. אז קח, קדימה, נזוג לנו. יאללה. אתה שר ראש כזה, קח, נזוג לנו. בוא נמזוג. קדימה. תביא את הכוסות, בוא נתחיל למזוג, הנה. שר המשקים זה בדיוק בפרשה, זה התפקיד החשוב. וצר האופים תלו, אבל שר המשקים עלה לגדולה. הרב ציפוס, אם לא היה בית מקדש, לא היה חנוכה. ומה זה אומר לנו בצד הזה שבאים להדליק נרות חנוכה? מה לחשוב על בית מקדש, לחשוב על גאולה, לחשוב על האור של הגאולה? זה אורי, שלא רק אם לא היה בית מקדש, לא היה חנוכה, גם אם היה בית מקדש, לא היה חנוכה, אם לא היה להבדיל אנטיוכוס. כן. כשהיה בית מקדש לא היה לנו חנוכה, היה הכל זרם, הכל היה יפה, הכל היה מצוין, אבל חנוכה לא היה. את המעלה הגדולה של חנוכה קיבלנו דווקא בגזרות, דווקא בחושך, דווקא בצרות. ובאמת, ככה יותר להתבונן בעניין, אנחנו מדליקים את החנוכיה שהיפה שעומדת לפנינו, כן, וכל אחד מדליק בביתו, זכר באמת לנס שנעשה במנורה בבית המקדש. אבל יש כמה שינויים בין איך שהמנורה הייתה מודלקת בבית המקדש לבין מה שאנחנו עושים. המנורה בבית המקדש היו מדליקים אותה בפנים, דווקא במקום הכי מואר בעולם, בתוך ההיכל פנימה. את החנוכיה שלנו אנחנו מדליקים על פתח ביתו מבחוץ. את המנורה בבית המקדש היו מדליקים ביום, דווקא לפני שקיעת החמה. את החנוכיה שלנו אנחנו מדליקים דווקא אחרי שקיעת החמה, כאלה מדליקים אחרי צאת הכוכבים, אחרי שקיעת החמה, אבל בגמרא כתוב מצוותה, מי שתשקע החמה דווקא. אז איך יכול להיות שזה זכר לזה, ואתה עושה את זה הכי לא דומה? שם זה תמיד באור, ביום ובפנים, וכאן אתה מחפש את החושך
בלילה ובחוץ. עכשיו, ישנו הבדל נוסף. את המנורה בבית המקדש, היא הייתה בצד הימני, תלוי איך אתה מסתכל על ימין או שמאל, אבל היא הייתה בצד הימני שם, ואילו את החנוכיה שלנו מזוזה מימין, ונר חנוכה משמאל, דווקא בצד השמאלי. ואז מגיע ההבדל הנוסף והאחרון שנמנה עכשיו, זה שהמנורה בבית המקדש הייתה של שבעה קנים, היו בה שבעה נרות. ואנחנו מדליקים חנוכיה של שמונה נרות. נכון, זכר לנס, ועל זה יש גם כנסק שלם, למה הנס לכאורה היה לשבעה, כי ליום אחד זה הספיק. על כל פנים אנחנו מדליקים של שמונה, זה שוב פעם לא דומה. אז הנקודת ההסבר בכל ההבדלים הללו, זה שהמנורה בבית המקדש, היא מסמלת את האור ואת החום. היא מסמלת את המקום הכי מואר בעולם, שבאופן טבעי בו שורה השכינה. זה המקום של הקדושה, זה המקום של האלוקות, זה המקום של האור באופן טבעי. חנוכה מסמל דווקא את המצב של החושך, של הגזרות, של האנטיוכוס שמגיע וגוזר גזרות נוראיות על עם ישראל, ולא זו בלבד, אלא בעיקר חושך רוחני. הרי אנטיוכוס לא רצה לחלות את עם ישראל כאמן הרשע, אלא הוא גזר עליהם גזרות רוחניות, וזה במידה גדולה הצליח לו. רוב עם ישראל אז היה מתייבן. הרוב הלך אחריו, חלק מאונס, וחלקם מרצון, והם הלכו אחריו. היה אז מאוד חשוך. עד שלא הגיעו מתיתיהו ובניו והדליקו את האור הגדול, זה היה חושך. אבל מתוך החושך התעוררה מסירות הנפש. דווקא מתוך החושך הגיעו מתיתיהו ובניו, והם היו בלי סיכויים בכלל. גם אם אתה עושה מסירות נפש, מה אתה הולך להתמודד מול המעצמה היוונית? הרי אין לך שום סיכוי. לך להרים, למערות, ושם תקיים מצוות. תלמד תורה, תניח תפילין, תשמור שבת שם. לזה יש איזה סיכוי. לך להתמודד עם המעצמה היוונית? זה הרי משהו בלי סיכוי בכלל. זה, לא, זה מסירות נפש שלמעלה מטעם ודעת. לא עליהם שום סיכוי בדרך הטבע. אבל החושך יש לו תכונה מאוד מעניינת. האסתר, האלם ואסתר, המצב הזה בעולם שבו קשה, עד בלתי אפשרי, לקיים תורה ומצוות, מעורר דווקא אצל היהודית הפנימיות שלו. את הנקודה הפנימית, את האור הפנימי שמתגלה שלמעלה מטעם ודעת. בזמן שבית המקדש הכל היה בסדר בו, הכל היה בתארה ובקדושה ובאור, הכל היה נחמד, אבל לא התעורר מסירות נפש, כי לא היה צריך מסירות נפש. דווקא מתוך החושך, התעורר העניין של מסירות הנפש, והיא העירה את האור הגדול של חנוכה על הניסים שבו, שבתחילה הם ניצחו במלחמה, שזה נס גדול, למעלה מהטבע לגמרי, כמו שאנחנו יודעים. אנחנו אומרים, אסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים. לא כהטועים שאומרים, המכבים אומנם היו מעטים, אבל הם היו גיבורים, והם ניצחו את היוונים. אנחנו אומרים בפירוש ועל הניסים, גיבורים ביד חלשים. מול היוונים שהיו מכונות מלחמה אחד-אחד, המכבים לא היו גיבורים כלל וכלל, הם היו חלשים. זה היה נס שלמעלה מהטבע לגמרי, חלשים ומעטים, חלשים פיזית כמובן, ומעטים ניצחו את הגיבורים ואת הרבים. ואחר כך הנס הגדול שהיה בבית המקדש, וזה האור הגדול שנובע מהחושך דווקא. אור גדול הגיע מלמעלה, והגיע אליהם, הגיע מלשון בהי בסוף, מלשון אור גדול שהגיע, וזה האור של השמונה שמעל השבע. שבע מראה על מגבלות הטבע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשבעה ימים. שישה ימים, וביום השביעי שבת ויהי נפש. אלו המגבלות של הטבע. קדושה שבטבע. מדובר על שבת, מדובר על בית המקדש, אבל שבעה נרות. אלו המגבלות של הטבע. שמונה זה האור שמעל הטבע. האור הגדול. אם כן, אם נסכם, המנורה שבבית המקדש הייתה בפנים, בשעות היום, כשמאיר, בצד הימני שמראה על הצד, בלי קשר לפוליטיקה, הימין זה ימין השם רוממה, זה מראה על הצד החזק שמאיר, ואילו נרות חנוכה, ושם הדליקו שבעה נרות. כי זה היה אור גדול ומיוחד, זה בית המקדש מדובר פה רבותיי, אנחנו לא מדברים על איזה אור קטן ומסכן, זה אור אלוקי מופלא של בית המקדש, אבל זה עדיין במגבלות. ודווקא מתוך החושך, דווקא מתוך הבעיות, התעורר הניצוץ הגדול של השמונה, שהיה למעלה מהטבע, ולכן אנחנו בחנוכה מדליקים דווקא בחוץ, במקום החשוך, דווקא בלילה, בזמן החשוך, דווקא בצד השמאלי, במקום שזה מראה סיטרה דשמאלה, הצד של השמאל מראה על המקום הבעייתי יותר, ודווקא שם מאיר השמונה, האור הגדול, והלקח, הלימוד שכל אחד מאיתנו צריך ללמוד ביום הזה, לא להתפעל מהחושך. כל אחד מאיתנו עלולים להיות לו בעיות וצרות וכל מיני עניינים גשמיים ורוחניים שלא יהיה על אף אחד, חלילה וחס. אם כבר היו,
אז צריך האדם לדעת שלא רק שהוא מתגבר גם על החושך, אלא מתוך החושך הוא מתרומם. הוא מגיע לגבעים שהוא לא היה יכול להגיע אליהם במצב רגיל, דווקא מתוך החושך. זה האור הגדול של חנוכה, זה האור הגדול של הגאולה, שתכף יבוא מתוך החושך של הגדול. אמן, אמן. חיים לחיים, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם ברוך הוא הגאפל. אמן. אמן. חיים לחיים, עוד מעט לדיק את נר חנוכה. אמן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם ברוך הוא הגאפל. אמן. חיים לחיים. רבי יהודה גליק. חיים. באמת מה שאומר הרב ציפוס, 8 מעל הטבע, ואני רואה אותך פשוט באמת מעל הטבע. בוא נחזור רגע, כמה שנים? 7-8 שנים אחורה? 6 שנים, זה היה בו"ב חשוון. 2014, למי ידע. כן. אתה יוצא ממרכז בגין שם, מהרצאה, נכון? כן, מערב שלם, למעשה ישראל חוזרת להר הבית. הייתה ערב שלי תרוממות רוח גדולה מאוד, יצאתי החוצה. חיכתה לי אשתי ברכב, ואני יצאתי עם ציוד ביד. וכשהגעתי לכיוון הרכב, פתאום נסע לעברי אדם על אופנוע, עצר לי ידי, אמר לי... אדם. אתה פגעת באל-אקצה, הוציא אקדח במטווח של 20-30 סנטימטר, ממש ירה בי 4 כדורים למרכז הגוף. אני כמובן הצלחתי לדדות קצת, אבל בעצם... אתה זוכר את הרגעים האלה? כן, את הרגעים האלה אני זוכר, עד ממש, האמת היא עד שאני זוכר, אני לא יודע עד מה אני זוכר, אני פתחתי לדדות איזה 20 מטר ונפלתי, והיו איתי שני חברים, שי ומוריה, והם רצו וצרכו פיגוע, ואז הם חזרו חזרה, ומוריה רצה לאשתי, ושי בא אליי, וצעק לי באוזן, וזה בעצם הדבר האחרון שאני זוכר, אומר לי, יאללה, יהודה, אל תלך, אנחנו צריכים אותך. תוך כמה דקות מגיעים כוחות ההצלה. כן, תוך ממש צדק עוצרות. ומפנים אותך במצב קשה מאוד לשערי צדק. כן, במצב קריטי, אנוש לשערי צדק. ברוך השם, יד השם הייתה בזאת, עברתי באותו לילה 9 ניתוחים שונים. בין השאר קריטה של חצי מהריאות שלי, בין השאר... חלק מהמעיים, ניתוח בכבד, ניתוח בעמוד השדרה. אתה יודע, זה לא מחבל שנמצא, יורה, נמצא בך ממש... ממש טווח, טווח אפס. אפס, אתה יודע. מה שנקרא טווח אפס. מתי לקחת את העיניים פעם ראשונה? זה, האמת היא שזה היה חודש אחר כך. זה היה נורא מעניין, כי האירוע היה ברביעי בלילה. אני התעוררתי 10 ימים אחר כך, בליל שבת. ואני שוכב במיטה. והבן שלי היה לידי, והוא שר שירי קבלת שבת. אני ככה מסתכל ולא מבין, כי אני לא קלטתי שעברו 10 ימים, ולא הבנתי מה ברביעי בלילה הוא שר... שפתחת עיניים, זכרת שהיית בפיגוע? כן, זכרתי שאני בפיגוע, זכרתי עכשיו... לא, חשבתי שנפצעתי כנראה לא משהו, עובדה שאני ער. כן. לא הבנתי שעברו 10 ימים, אז גם לא הבנתי שאני... אפילו ניסיתי לכתוב שלא יגידו להורים שלי. שכאילו חשבתי שזה כמה שניות, לא קלטתי שזה עברו 10 ימים. אבל זהו, אחרי זה חזרתי, אחר כך אני... רגע, אבל אתה פוקח את העיניים ומה, מה... לא יכולתי לדבר, לא יכולתי, הייתי מכשירי נשימה בתוך ה... מה המילה הראשונה שהוצאת מהפה כשיכולת לדבר? אתה זוכר? לא, אני לא זוכר. בטח הרבה רופאים מסביב, או מה, או... כן, האמת היא שהיה כמה ימים שניסיתי לדבר ולא יכולתי לדבר. ועל המכשיר שלי. מה עובר לך בראש בימים האלו, שאתה מנסה לדבר, אתה לא יכול? אוי, זה ימים קשים, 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 ממש... אתה מנסה להסביר משהו, כל מיני דברים, ואיפה אתה לא יכול לדבר, אתה פשוט... כן, זאת אומרת שבית הרפואה סבב, מסיבת עיתונאים גדולה, כשהוא השתחרר, ולראות ממש נס מהלך, זאת אומרת, אנחנו אמרנו שאין בעל הנס מכיר ולמצוא... זה חנוכה, זה חנוכה, זה ניסוי ונפלאות. וכשאתה בכלל גם צועד את הצעדים הראשונים, וכולם מצלמים אותך, אתה באמת אני שואל חשוב, אתה קולט, אתה מעכל. אני יצאתי מבית חולים על כיסא גלגלים, באמת לא יכולתי עדיין ללכת. אבל הבנתי, תראה, לקח כמה ימים, ואז כבר הבנתי, כשכבר הגיעו אליי הרבנים הראשיים, הגיעו הרב עמר, לאו, שרת הבריאות, וכל מיני אחר כך גם כמובן שלא נתנו לאף אחד לבוא לבקר, היה אסור לבוא לבקר. אבל בהחלט ידעתי שזה אירוע רב רושם, ו... בשלב מסוים, לפני שיצאנו בית חולים, אספתי את כל המשפחה, דיברנו על המשמעויות. כן. בהחלט, גם זה היה מאוד, מאוד קרוב, לא הרבה לפני חנוכה. היה עוד, הספקתי עוד להיות בחנוכה, אותה שנה הספקתי להיות
סנדק של נכד שלי. וואו. שקראו לו עימדי, על שם הפסוק, גם כי ילך בגי צנבת, לא ירערה, כי אתה עימדי. אז הילד הזה הוא היום, כמו שאתה אומר, בן שש. ברוך השם, אבל כמו שאמרתי, היום אני... מאז עברו הרבה מאוד דברים, כולל זה שאשתי נפטרה, כמו שאמרת. כן, נדבר על זה בהמשך, בהחלט נקודה מאוד עצובה ולא פשוטה, וכמו שאתה אמרת, אתה לא הרמת ידיים. עוד מעט אנחנו חוזרים אליך. לחיים, לחיים, רבי יהודה עם הסיפור שלך והנכד עם עדי, יש לנו כאן את רבי אלישע גילוס, שבאמת שיר ממש מוקדש למצב הזה, המאוד מרגש שככה נקלענו לביחד איתך. איתך, איתך, איתך בוד. בחנוכה נוהגים הרבה להגיד מזמור שיר חנוכת הבית. ובדיוק הפכת מספדי למחול לי, פתחת שקי, תעזרני שמחה. זה ממש בלילה אין בכי ולבוקר אינה. זה ממש השיר של יום של חנוכה. כן, תראה, והנה אתה מתאושש מהנס הגדול שעשה בך השם, באמת לא פשוט. ואשתך, שהייתה לצדך כל הזמן גם במהלך הפציעה, החלמה, מסתלקת לבית עולמה, מה קרה בדיוק? אשתי, לצערי, לקחה את האירוע הזה מאוד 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 קשה, ואחרי שלושה חודשים כשהייתה מרותקת לטיפול בי מסביב לשעון, בעצם היא נפלה למה שנקרא פוסט טראומה, מאוד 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 קשה, שבמשך שנתיים היא... טופלה טיפולים מאוד מאוד אינטנסיביים, גם אצל פסיכיאטרים וגם סדנאות, גם היא למדה שיעורי חסידות, גם היא עסקה בפילאטיס ויוגה וכל מיני סדנאות צילום וכל מה שיכלה להסתדר. אבל לצערי היא לא שרדה, אחרי שנתיים היא נפטרה בי"ד טבת, עכשיו אנחנו עוד מעט מציינים שלוש שנים. מה זה היה, אירוע מוחי? מה... סוג של, אתה יודע, אנשים לא יודעים את זה, אבל מחלות נפשיות הן מחלות קשות שהן קטלניות. היא קיבלה את זה מאוד מאוד קשה, למרות שהיא טיפלה בזה באמת בצורה מאוד אינטנסיבית. אבל... גם חיברה שירים, היא גם... כתבה הרבה שירים, כתבה הרבה שירים. והיא למדה, דווקא למדה, מאוד מאוד התחברה, דווקא חלק גדול מהשירים שלה מבוססים על שיעורי חסידות שהיא למדה אצל הרבנית נעמה מנוסי. אם אתה מכיר, אשתו של דידי מנוסי הייתה הולכת כל שבוע. אבל היא הייתה בהרבה הרבה תפילה, היא כתבה המון המון על תהילים, היא כתבה המון על... אבל היא התמודדה, הייתה שם התמודדות מאוד מאוד לא פשוטה. היא לצערי נפטרה. כמה ילדים יש לכם? וואו, זו שאלה מורכבת, כי יפי, זיכרונה לברכה, הייתה אלמנה לפני שהתחתנו, היו לה שני ילדים. ביחד נולדו לנו ארבעה ילדים. אחר כך, בשלב מסוים, לקחנו באומנה עוד שתי ילדות. וואו. והיום אני חוגג
ניסויים שניים, ברוך השם. לא, אז באמת לא הרמת ידיים, לא התייאשת. ברוך השם, אנחנו מחויבים. אנחנו מנסה אותך בניסיונות לא פשוטים, לא על אף אחד. ואתה יודע, למי שהשם מנסה אותו, נותן לו גם את הכוחות. זכית להקים בית נוסף, ונקבע מבית נצחי, חי וקיים. כן, הדס אשתי, אנחנו בדיוק מציינים, יש לנו יום ניסויים היום של שנה, 10 חודשים ו3 ימים. בדיוק יום נישואין, ומחר יש לנו גם יום נישואין, שנה 10 חודשים ו4 ימים. וכל יום, ברוך השם, זה יום נישואין. שיהיה במזל טוב, באמת. ואשתי הייתה, יאללה, הדס הייתה אלמנה במשך 17 שנה. היא הייתה אלמנה בגיל 29, 4 ילדים קטנים. והיא נותנת לנו הרבה כוח. אמרתי לך, היא הקימה את אמיצים, שזה ארגון אלמנות יתומים צעירים. שהיום בישראל הרבה פעמים עוסקים ב... אלמנות צה"ל, אלמנות טרור, יתומים. צריך לדעת שבישראל יש 30,000 יתומים. וואו. 30,000 ילדים יתומים, ש-200 מהם זה יתומי טרור, 400 זה יתומי צה"ל, וכל שאר ה-29,000 זה יתומים מהכל, מסרטן, מדום לב, מתקפי לב, ואנשים לא יודעים. אנחנו, בשבוע הזה, כמו שאמרתי, אנחנו עושים את שבוע המודעות למשפחות היתומים בישראל, ונותנים להם כוח. אחרי לכם באמת בהצלחה גדולה, ואולי שתהיה גם פרזידנט, אז תפעל בנושא הזה. בוודאי, כל הרעיון. על זה, אבל לא נדבר על זה. אני חייב לדעת, כאילו, עברת באמת דברים לא פשוטים. זה לא נתפס. זה לא נתפס, ואשתך נפטרה לפני שנה פלוס. אשתי נפטרה לפני 3 שנים. 3 שנים. מה נותן לך את הכוח להמשיך הלאה? מה, איך אתה עובר את כל זה? כי הרי הרבה אנשים שאני מכיר מרימים ידיים. שמעת את הרב דיבר. חנוכה, אמנם אנחנו מציינים את זה עם בית המקדש, אבל הגמרא אומרת שמי שתיקן את חנוכה זה האדם הראשון. זה היה התקופה הכי חשוכה בשנה. התקופה הכי חנוכה, דבר מעניין, זה גם בתקופה שהיום הוא קצר ולילה ארוך. אבל גם הלילות של חנוכה, בניגוד לכל שאר החגים שחוגגים אותם, בחגי דורייתא חוגגים אותם בט"ו, חנוכה בסוף, אין ירח בכלל, זאת אומרת גם הלילה הוא חושך של החושך של החושך, ואנחנו שמים אור ולוקחים את השמן הזה, השמן הזה שהוא ככה כוח הנצח, ידוע שגם נוח שיצא מהתיבה, היונה הביאה לו ענף של זית, וגם יעקב שכתוב במקלי עבד את זה, לא היה לו כלום, אבל הוא שם שמן עליו, זאת אומרת השמן, ובחרנו כאן, השמן זה לשון שמונה וחשמונאים, הכל לשון השמן הזה, הנצחיות הזאת של השם. בתוך החשיכה, יעקב אבינו, מאיך היה לו? אפרופו שמן ויין, אנחנו גם מצלמים ביקב, יקב מצודה, אז ככה שנוכל ככה עוד מדבר גם להעביר בין יין לשמן. הגמרא מדבר, התנ"ך מספר על אותה אישה, אלמנה, שלא היה לה כלום בבית. מה היה לה? אסוך שמן. אמר לה אלישע, קחי מזה, תצאי נצח. השמן זה הדבר הזה שעם ישראל נמשך לשמן, שגם כמה שקודשים אותו יוצא שמן זית זך, אבל אי אפשר להכחיד אותו, אי אפשר להכחיד אותו. באמת, עוד מעט ככה... המסירות נפש שהקדוש ברוך הוא חייב אותנו ומסר בנו, זה מה שאנחנו צריכים, והכל זה מתוך המאור הפנים של התורה. והנה, התחנה הבאה שלך, לרוץ לנשיאות, צריך להיות קצת, לא יודע, הרבה אומץ, הרבה ככה משוגע לדבר. המון אומץ. אבל בסדר, לא דבר. זה אנחנו... אין לי רוצה זמן לדבר את זה, גם על זה, כי באמת צריכים... אני בטוח שיש לו פרויקטים ועניינים טובים, אבל אתה יודע, עם כל הפוליטיקה שיש לנו היום, הוא כזה תמים, אתה יודע, הוא כזה תמים, כזה אמיתי, כזה נקי. פוליטיקה, לא מדברים על זה, סליחה. בוא נדליק את הנרות, נורא חנוכה. לא, זה פשוט... עם הגיטרה ואחר כך נשיר בנקול את ה... הדקת אותך. רק נזכיר שאנחנו ממילה ומכה, מוצא שעם נשמה. כל מוצאי שבת. אוקיי, רב אלישע, נר חנוכה, מזמינים אותך, מכבד את המעמד הקדוש. Ata
ביומים אוהם והזמן הזה. אמן. תודה אינך. שתמש בגפור. נגיד שאלישע הוא שמאלי, לפיכך הוא מדליק ביד השמאלית שלו. רוב האנשים שהם ימנים מדליקים ביד הימנית כמובן, כן. השם שהשם ייתן כוחות להאיר את הבתים בעם ישראל, בכל בית ובית, נדליק נרות יחד, לא רק נר חנוכה, את הנר היהודית, הנשמה היהודית, את היידישקייט, לדעת, לגלות את עצם הנשמה. שוב, אנחנו איתך, מושי לנצמן, קאוצ'ר, אבל בוא נשב כדי שאוכל לדבר, פרשת, ישם. תגיד, וואו. אני שומע כאן את הרב, באמת, על השמן, על הניסים, על החושך שצריכים להאיר ולא להתפעל ממנו. זה עבודה שלך, איך לעשות את זה. כן. שומע את הסיפור האישי מהשטח, נס מהלך. זה ממש נס. אז איך בעצם משווים מן הדברים? איך באמת חיים בצורה כזו שלא מתפעלים מהחושך? איך אתה עוזר לאנשים? קודם כל, באמת, עצם שדיברתם, זה פשוט פתחתם פה את כל הנושא של חנוכה. וגם בפרט השנה, אני חייב להדגיש, כי השנה אנחנו יכולים להרגיש חנוכה הרבה יותר. ואנחנו עברנו שנה לא קלה. עם כל הסגרים שעברנו, עם כל הקורונה, והיה אסור ללכת ללמוד, כמו שהיוונים אסרו על העם ישראל ללמוד. ללמוד, להתפלל. ללמוד, להתפלל. כל הדברים האלו, אנחנו השנה הרגשנו, אני זוכר שהתחיל הסגר הראשון, אז אמרנו ממש, עכשיו אני יכול להבין איך הרגישו האנשים אז, בזמן היוונים, בזמן המכבים, אני יכול להרגיש כאילו מה הם חווים, מה הם הרגישו. כי אנחנו שומעים את הסיפורים. אתה יודע, עוד כמה דורות, הילדים שלנו, שיגדלו, לא באמת ידעו מה היה. אנחנו נספר להם את הסיפורים, והם יספרו לילדים שלהם על הקורונה. וזה בעצם... אנחנו דיברנו את הפעם, קורונה זה יהיה במאמר מוסגר. זה בדיוק. הילדים שלנו יגדלו ויראו את מלך המשיח מגיע, מוביל אותם לבית המקדש, אז הם יגדלו ואז הם גדלים. הקורונה יהיה במאמר מוסגר, זה נקודה, זה פסיק שם. מהסיפורים של הגלות, מהסיפורים של הגלות. אבל עכשיו אנחנו יכולים להבין מה זה הנס, כמה שצריך לשמוח, ועל מה שאנחנו היום נמצאים פה,
על מה שיש לנו היום. אז תן לי איזה כלי או שניים שבן אדם שצופה בך עכשיו, הוא מעין חושך כזה, בהסתרה, כן? שהוא לא רואה את האור הקטן הזה שכל אחד יכול לראות במו עיניו, ורק הוא פוקח אותן. אז לכן אני ממש התעקשתי להבין מיהודה, שאני חושב שאדם מאוד יקר, ופשוט הרשים אותי כל כך על הענווה שלו ועל הסיפור שלו, ואני זוכר ששמעתי את הסיפור ככה בתקשורת, אבל לשמוע את זה מהפה שלו פה, זה משהו אחר לגמרי. והוא אמר בהתחלה, ואני שואל אותו כאילו, איך בהתחלה, שאלת אותו כמה שאלות על המצב, מה היה שם בדיוק. אז הוא אומר לך, אני לא חושב על זה, אני ממשיך. לא לחשוב על הדברים שקורים לנו, אלא להמשיך. הרבה אנשים חושבים על המצב שהם נמצאים בו, על הסגורים בבית וכל המצב שקורה להם. מעין תקיעות כזו. בדיוק, והם לא, כל הראש שלהם על נושא הבעיה, ולא על הפתרון. ויהודה זה מה שאני רוצה לקחת ממנו, לא. הוא לא מסתכל על הבעיה, הוא מסתכל על הפתרון. אני מסתכל, אני ממשיך עם העיניים קדימה, ואני רוצה עכשיו לרוץ לנשיאות. כאילו, שום דבר לא עוצר אותו, הוא עיניים קדימה, והוא מפוקס. הוא מפוקס, והוא לא נעצר בבעיה. והוא עבר דברים לא קלים. נכון, נכון. זה אני רוצה לקחת. אבל הוא נכון שמעכשיו הוא יבשר רק דברים טובים, רק דברים משמחים. רק, כן. אבל יהודה, מה השיגעון הזה לרוץ לנשיאות? כאילו, מה עכשיו, לא יודע, מה תעשה שם? זה לא פשוט. אחד אוכל את השני בתוך כל תהליך הבחירה, הרבה נכלוכים, הרבה עניינים, ואתה נכנס לזה ו... רגע, אבל אני נכנס בבית תפילה. יאיר השם פניו אליי, ובאור פניך נתת לנו תורת חיים ואהבת חסד, צדקה וברכה ורחמים. לא התעוררתי יום אחד שאני רוצה להיות נשיא, ממש לא, יש לי עבודה גדולה. אני נקרא פרזידנט בעגה שלנו, פרזידנט, פרזידנט. כמו שאמרתי לך, אני עובד היום, ברוך השם, בהרבה מאוד דברים שלא הוסיף טוב בעולם. אני פוגש שבמציאות החיים של עם ישראל בעצם הרבה יותר, יש הרבה יותר טוב ממה שאנשים חושבים ורואים נחשפים ברשתות התקשורתיות, ברשתות החברתיות. אני מספר לך, אני מסגרת האמיצים, אנחנו עכשיו... לא, לא, איך זה נולד? איך זה נולד הסיפור הזה? בשבוע הזה אנחנו מחלקים אלפי חבילות של אור. אנחנו עושים מה שמתחילה שדולה בכנסת עם חבר הכנסת יוסי טייב. אבל איך יש לנו לדרון לרוץ לנשיא? ובמהלך כל הדבר הזה, אתה מסתובב בשטח, אתה פוגש אנשים, אתה פוגש אנשים של טוב. האלמנות והאתמות פוגעת בכלל האוכלוסייה, חרדים ואשכנזים, ספרדים, מתנחלים, ערבים. אתה רואה שהעולם מלא בטוב. מאות אנשים מתנדבים ביום יום. תשמע, אני אספר לך, כשגיליתי רק עכשיו, שיפצנו עכשיו את החבילות, חיפשתי לקחת חבילות, יודע, יתומים נמצאים בכל מושב יישוב, אמרתי, מי יכול לעזור לי? פתאום התברר לי, יש גוף, נקרא רפואה ושמחה, רשת אונליין, לא הכרתי את זה, משהו מטורף. מטורף, עשרת אלפים מתנדבים, חרדים, מתנחלים, שפשוט על דרך הביתה עושים חסד. ופשוט הבן אדם הזה, מאיר קווין, מנהל את הדבר הזה ביד רמה, הוא שם, הוא חבר באלף קבוצות וואטסאפ, פשוט בני אדם, לקחו לנו חבילות, לבני ברק, ליצהר, לאריאל, אבל אני רוצה לשמוע איך נולד הרעיון לרוץ לנשיאות עכשיו, כל הכבוד. הסתירה הזאת, בין מצד אחד, אתה רואה שהעולם מלא בטוב, לבין הכיתוב והשנאה שיש לך, ישבתי ערב אחד בבלפור, אחרי שההפגנות הלכו הביתה, אתה יושב, יש אוהל אחד של מה שנקרא בלפוריסטים, ואוהל אחד של ביביסטים, אתה יושב מדבר איתם, אצלהם, כל החושך שם, אצלהם כל החושך שלנו, אמרתי, בוא נדבר, ניפגש לך, נדבר לך. לא מוכנים לדבר. עכשיו, אתה בא ואתה רואה שהיום אנחנו בתקופה הכי מוזרה. הוויכוחים הפוליטיים הם הכי קטנים שהיו אי פעם. כאילו המרחק היום בין הימין לשמאל הוא כזה הכי קטן שהיה אי פעם. והשנאה והכיתוב. ופתאום אני רואה שאני מסוגל. הקדוש ברוך הוא נתן לי מתנה, שאני רואה שאני מסוגל לדבר ולהידבר ולהרגיש בבית. גם כשאני יושב בהתוועדות חסידית לכבוד חנוכה, וגם כשאני יושב עם חבר'ה על הדשא בנתיבות ובבית שאן, וגם כשאני יושב עם אנשי רוח באוניברסיטה, ופתאום אני רואה את עצמי מסוגל להיות קשוב ומרגיש שייך, שזה שייכות. עכשיו, מוסד הנשיאות בישראל, לכאורה הוא מוסד מיותר, מה הוא עושה? הוא לא מיותר אם הוא יהיה שם כדי ליצור את הסימפוניה. אני חושב מנסים, ולא כל כך מצליחים, מנסים. תראה, אני אגיד לך. אז מה, למה שאתה מצליח? הסוד של מנצח במקל בתזמורת,
סוד של המנצח בתזמורת, לא רואים את הפנים שלו בכלל. רואים רק את הגב שלו. הוא גם לא מנגן, הוא לא מנבן על תופים, והוא לא מנגן על כינור. הוא לא מנגן על חצוצרה, והוא לא מנגן על שלו. אבל הוא צריך להיות מסוגל להקשיב לכל החבורה, ולתת את הוויסות בין כל האנשים. במוסד הנשיאות היה צריך לעשות את זה. הוא היה צריך לתת לכל אחד את המקום. למה יש היום כל כך שנאה? למה יש כזה תחושה של... כי כל אחד מרגיש שלא מקשיבים לו, לא שומעים אותו. אתה הולך לפעמים לאימותים בטלוויזיה, אתה יוצא החוצה, אתה שומע בן אדם, ראית איך הכנסתי לו? אני אומר, למה זה ראיתי? הקשבת למה שהוא אמר? לא יודע מה הוא אמר, לא זוכר מה הוא אמר. לא, אני באתי כדי להכניס לו מתחת לחגורות. אתה מכיר, שמעתי שהיה לך פעם איזה קשר עם תקשורת, משהו. אתה בא, אתה רואה אנשים... כל דיילים כבר, חופשי ככה. אנשים לא באים כדי לתת אמון, ואני פה, וזאת הנקודה. מה הסיכויים שלך? מה הסיכויים שלך? זה בדיוק, אני רוצה... מה הסיכויים? לא, אבל אני רוצה להוציא פה נקודה, שבאמת, אני תמיד חשוב לי שבאמת צופים פה ילמדו. ואני רוצה ללמוד ביהודה, כי יהודה, אם אני לא מאמין שאני אצליח במשהו, אז בדרך כלל אני לא עושה את זה בכלל. אז יש איזה משהו בתוכך שאתה מאמין שאתה יכול להגיע לנשיאות. מה גורם לך להאמין שאתה יכול להגיע לנשיאות שאתה באמת מתמודד? כי הרבה אנשים לא יתמודדו, לא יגישו מעמד בכלל. יש כל מיני תוכניות, דברים. בכל רצון, בכל אמונה. אני חזל לא מסכים עם איתך. חזל אומרים, לא עליך המלאכה לגמור. ולא אתה בן חולים בדל מנה. אני בודק דבר, קודם כל, כשאני בוחן אם אני עוסק משהו, אני לא בוחן בשאלת הסיכוי. זו לא השאלה הראשונה שלי. השאלה הראשונה שלי היא א', אם יש צורך. לא הולכת לסקרים וכאלה. א', אם יש צורך. ב', אם אני יכול. וג', אם זה מתאים לי. שלושת הדברים האלה הגעתי למסקנה שיש צורך. שיש צורך, אני יכול ואני מתאים. עכשיו. אז אתה מאמין שאתה... כל המאבקים שעשיתי בחיים שלי, כשהתחלתי אותם, אמרו לי אין סיכוי. אין סיכוי. אני הלכתי בכנסת, היה לי מאבק נגד תעשיית האישון בישראל. ניסיתי להעביר חקיקה. אמרו לי, אתה לא מבין, החבר'ה האלה חזקים, אין כמו אתה. עכשיו, מה אני יכול לעשות? הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו, המצווה הכי חשובה, פיקוח נפש וחי בהם. המצווה היחידה שמופיעה בכל אחת מחמישה חומשי תורה, זה שופך דם האדם, אדם שדמו יישפך, לא תרצח. בכל אחת מחמשת החומשים מופיע חיי אדם. אז זה אנחנו, וחי בהם. עכשיו, יצאתי למאבק הזה, אמרתי, שמו, לא יודע, אני יודע שזה מה שאני מחויב לעשות. עכשיו, אני אומר לכם, אני לא יודע לחזות את העתיד. לא יודע לחזות את העתיד. לא קיבלתי, לא נבוא. אני יודע שיש פה משימה. אני יודע שאני מרגיש שמתאימה לי. אני מרגיש שאני יכול. עכשיו, אם היא בחר או לא, זה הקדוש ברוך הוא יחליט. יחליט שלא, יחליט שלא. אני לא... אשליך, אשליך על השני יפה. אני הולך על זה, אני מסתער על זה. המסך של עצמו בקרב עם ישראל הוא מסע מרתק. בעזרת השם, אני מקווה שאני אצליח. אם אני לא אצליח, כנראה שהקדוש ברוך הוא... אם אני לא אצליח, כנראה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. אבל כרגע אני מרגיש שזאת המחויבות שהקדוש ברוך הוא הטיל עליי, ואני הולך עליה בלב שלם, בתפילה גדולה, בעזרת השם. נאחל לך בהצלחה רבה, בעזרת השם. הרב ציפוס, מיד חוזרים אליך. בינתיים נאמר שוב, תודה רבה לרב יהודה גליק, שהטריח את עצמו באמת והגיע לכאן, לספר את סיפור הניסים שלו והנפלאות. שלימד ממך, כוח האמונה, הביטחון בשם, תודה רבה לך. תודה רבה, אורי. תודה רבה. ככה זה לחיצת יד, וככה זה חיבוק, ככה זה חיבוק. או, חיבוק. חיבוק גדול. בבקשה. שבעזרת השם, נזכה שהכל יהיה לטובה. תודה, תודה רבה. כל המשמע באהבה. כוח גדול, תודה רבה. חוזרים אליך, הציל המרכזי, רב יוסף צירקוס, ונדבר על היין, אנחנו נמצאים הרי ביקב, יקב מצודה, ההבדל בין יין לשמן, וכמובן על ניסים שמתרחשים בתוך הטבע. לכאורה זה אמור להיות מעל הטבע. ואתה אומר שבשיחה מקדימה ככה, שנס דווקא בתוך הטבע הוא הכי אידיאלי. כן, בהחלט. אז קודם נגיד לחיים. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. מאזינים יקרים, מוצא של נשמה, כל מוצאי שבת, לחיים, לחיים. כל מוצאי שבת, עם אורי רווח שלנו פה, שיושב בראש השולחן, הרב צירקוס. מוישי. ואנוכי, מוישה לנדסמן. ואלישע גריליוס, תן לנו פתיח. אלישע, אלישע, אלישע. לחיים, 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 לשלום. וברגע זה אני גם חייב להגיד לצופים, בבקשה, תפיצו את התוכנית הלאה, כדי שנוכל להעיר לכל האנשים. איך בדיוק? איך? אוקיי, אז אפשר למצוא אותנו בדף היוטיוב, גם באדרן, גם ביוטיוב האישי שלי, של הקואוצ' של מוישה לנדסמן. אפשר למצוא אותנו בפייסבוק, פשוט לרשום מוצ"ש עם נשמה,
אפשר גם אימייל לשלוח לנו הודעות. אז זהו. כן. תודה. הרב צינקוס, בכבוד. כן, אז כאמור אנחנו נמצאים פה ביקב, ביקב המצודה, ואנחנו אומרים לחיים, מה ליין, אבל חנוכה הוא בכלל החג של השמן, היינו צריכים לעשות את התוכנית בבית הבד, אבל על כל פנים, ברוך השם, זה מקום מאוד נחמד, וישר כוח למקום, ההבדל בין יין לשמן. יין ושמן הם המשקאות החשובים. מבחינת דיני התורה, מה שחשוב משקה ממיצי פירות זה יין ושמן. איסור שבת של שחיטה הוא רק ביין ושמן, לא בדברים אחרים. איסור דאורייתא, הדברים אחרים אסורים ברבנן, כמובן. אפשר להדליק נר מיין? זה נראה לי די מסובך, אם כי אצל הבעל שם טוב הדליקו נרות מקרח, אז כנראה היה עובד גם יין. הבעל שם טוב פעם אמר, נהיה חושך בבית המדרש בלילה, ואין, אין במה להעיר. אז הבעל שם טוב אומר לתלמידים שלו, תעלו, זה חורף. ויש קרח על הגג, תביאו חתיכות קרח ותדליקו. הם עלו על הגג, הם הביאו קרח, הדליקו וזה דלק. למה זה דלק? כי הם אמרו שהם ידעו שאם הבעל שם טוב אומר להדליק קרח זה ידלק. אם הם היו אומרים, ננסה, נראה, זה לא היה דולק. כי הם האמינו, אז גם הקרח דלק. וזה בדיוק החושך שמאיר. עכשיו, ההבדל בין היין לשמן, שניהם באים מתוך הפירות, אבל היין מגיע הרבה יותר בקלות. סוחטים קצת את הענבים ומגיע היין. השמן הוא עצור בזית בצורה שצריך ממש קטישה יותר חזקה. היין קשור לסוד. נכנס יין, יצא סוד. יין זה גם בגימטריה סוד. 70, שניהם 70. היין הוא הסוד. שמן זה נקרא רזין דה רזין. זה הדברים הפנימיים יותר. היין יוצא בקלות, זה משהו פנימי, אבל לא כל כך בפנים. השמן הוא עוד יותר בפנים. והקטישה מביאה את השמן, את הסודות של הסודות, את העניין הכי פנימי, קשור בדיוק למה שדיברנו עליו קודם, מתוך החושך, מתוך הקטישה, מתגלה השמן, מתגלה הפנימיות של היהודי, האור הגדול, ואם מדברים באמת על אור, קודם הזכרת שצריך להתמקד בעניינים החיוביים, לא לחשוב על הבעיות, קשור בדיוק לעניין המיוחד של חנוכה, אנחנו יודעים שיש מחלוקת בין בית שמאי לבין בית הלל, בית שמאי אומרים, ביום הראשון מדליקים 8 נרות, פוחת והולך כפרי החג, ובית הלל אומרים, כפי שאנחנו נוהגים כמובן, כפי שנפסק את ההלכה, שבלילה הראשון נר אחד, והולכים ומוסיפים עד ל8 נרות, מעלים בקודש, ואין מורידים. וחנוכה זה ראשי תיבות, חטא נרות והלכה כבית הלל. זה ממש בשם של חנוכה, כי זה משהו מהותי. חלק מהעניין של חנוכה זה מויסיף ואוילך, להוסיף וללכת, להוסיף באור. מה המחלוקת? מה השיטה של בית שמיים? אומרים להוריד באור? איך יכולה להיות כזאת שיטה? בסדר, לא הלוך, אבל אילו ואילו דברי אלוקים חיים. מה ההסבר בשיטה של בית שמאי? אלא בית שמאי אומרים, ביום הראשון יש המון חושך, אז אתה צריך להביא הרבה נרות. ביום השני כבר חושך פחת, פחות נרות, ועד ליום האחרון כבר כמעט אין חושך, נר אחד מספיק. אז מה בית הלל אומרים אם כן? בית הלל אומרים, למה אתה מסתכל בכלל על החושך? אותנו החושך לא מעניין. אנחנו מתמקדים באורך, לא סופרים בכלל את החושך. לא רואים כמה חושך יש, לא מסתכלים עליו. אנחנו מהירים. בלילה הראשון נר אחד, בלילה השני עוד יותר, ועוד יותר, תמיד להוסיף באור, להתמקד באור. זה בית הלל, זה חנוכה. בדיוק מה שאמרת, האור, להסתכל על האור. החושך לבד מתבטל, במקום להתעסק עם החושך ולראות. מדברים על חושך גם שיש לכל אחד, מידות רעות וכדומה. או לפעמים גם מעבר למידות, גם מעשים לא כל כך טובים, במקום לבוא ולהסתבך איתם ולראות איך אנחנו יוצאים מהם, ופשוט להתעסק באור, להתרומם. תיקח עוד שבוע בשבוע ללמוד תורה, עוד שעה שבועית ללמוד תורה, עוד עניין של אור, נר מצווה ותורה, עוד מצווה, עוד חסד. תהיה מונח בכאלה דברים שכבר אתה בכלל לא תצטרך להתעסק בעניינים האלו. הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה, שאחד מהעניינים של בעל תשובה זה משנה שמו. כלומר, איני אותו אחד שעשה את המעשים. לא מובן, מה זה, זה מין פטנט כזה? רובן חטא, הוא משנה את השמן שלו, קוראים לו שמן, הוא אומר, רובן חטא, אני עכשיו שמעון. אלא זה עניין שבמקום להישאר באותו מקום ולהתמקד במעשים ולחפור בהם, הוא הולך להיות מישהו אחר בכלל. הרי הבעלי תשובה הרבה פעמים מספרים שקשה להם בהתחלה שמירת השבת. שבת שלמה, לא לעשות ולא לנסוע לים ולככה ולככה, זה קשה. אבל אחרי חתיכת זמן, זה בכלל התמודדות. הוא נמצא במקום אחר, הוא הולך בשבת לבית הכנסת, הוא נמצא בסעודות השבת, עם הניגונים ועם דברי התורה, הוא צריך בכלל להתמודד עם זה שהוא לא נוסע לים, הוא לא חושב על זה, הוא בכלל לא במקום הזה. זה חנוכה, להיות באור, כל הזמן לא להתעסק עם הרע, עם היצר, מעניינים האלה, להיות באור, להוסיף, וללכת באור עד שנבוא לאור הכי גדול של הגאולה, שגם הוא יבוא תכף, ברגע, תוך כדי שאנחנו מדברים, וכל החושך יימוג וילך, לא נבין בכלל איך היה חושך. מילה אחת על הנס, מילה אחת על הנס.
או, הנס והטבע. בתוך הטבע. כן, מאוד מעניין, כמו שאתה אומר, אורי, הרי מצאו פח אחד של שמן. בתחילה מצאו פח אחד, כדי למצוא אותו, הם חיפשו. הם חיפשו, היוונים טימו את כל השמנים, הם חיפשו ומצאו פח אחד של שמן, הוא הספיק ללילה אחד, והוא בער למשך כל שמונה הלילות. זה התחיל בדבר טבעי. הפח השמן הזה היה טמון בקרקע, כמו שהתוספות אומר, שלא יטמו אותו, וזה היה טבעי. אז למה זה התחיל בטבע? בעצם נס חנוכה התחיל בדבר טבעי, והמשיך בנס גדול, שפח אחד של שמן בוער שמונה ימים. אבל הכל זה בהשגחה. הקדוש ברוך הוא יכל גם להוריד להם פח מהשמיים. הוא עשה שהם ימצאו זה בדרך הטבע, לומר שאנחנו לא מתחילים בלחכות לניסים. אתה צריך לעשות ההשתדלות בדרך הטבע. וגם אם היוונים תימו את כל השמנים, וזה נראה בלתי אפשרי בדרך הטבע, תחפש. אם תחפש אתה תמצא, יש פח של שמן. אני רוצה ללמוד מחנוכה ממש, שכן צריך את ההשתדלות, בשביל שנעשה את החלק שלנו, בשביל שהנס יקרה. ואז יקרה גם הנס, אבל אתה תחפש. זה אומר שבשביל מצוות, האפשרות לקיום מצוות, גם במצב של חושך, גם במצב של יוונים, גם במצב של תומה, היא לא להגיד, טוב, אי אפשר לעשות כלום, אני מחכה לניסים. אלא תחפש, תראה שאתה יכול. אתה יכול לקיים את המצוות בדרך הטבע. אחר כך הם יצטרכו ניסים, הקדוש ברוך הוא יעשה לך גם ניסים. הגעתי ומצאתי. כן, לחפש, בדיוק ל... אני חייב להכניס פה נס שמישהו שיושב פה בשולחן שלנו, שאנחנו אפילו לא שומעים את ה... חוץ מהמנגינות, שזה אלישע גריליוס, הוא היה חולה במחלה לפני 8 שנים, ותספר לנו דקה שתיים על הנס שלך. בדקה שניים. אפילו שזה זה סיפור וואו. שלוקח לו 3 שעות לספר. כן. אבל כן. האמת היא ש... לספר על עצם הסרטן זה לא הרעיון הגדול. אני מאמין שמה שהרמב"ן אומר שהחיים עצמם הם נס. אנחנו קמים בבוקר, אנחנו אומרים מודה אני, זה נס. זה שהקדוש ברוך הוא לקח תא בגוף שלי ונתן לו לגדול איך שבא לו, בפראות, והוא לוקח את הכוחות של שער הגוף כמו קוצים בשדה. זה שזה לא קורה כל בוקר מחדש, צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא ולהבין שזה כל יום יכול לקרות, לאף אחד אין ביטוח. אז אני לא אעריך איך עברתי את זה והכל, אני רק אספר סיפור קטן. אנחנו אומרים בתהילים, דוד המלך אומר לנו, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? הוא אומר, הוא עונה תשובה, עזרי מעם השם, והוא מוסיף, עושה שמיים וארץ. למה פשוט דוד המלך לא יכול להגיד, עזרי מעם השם, שלום? למה צריך קודם לנשות עיניים אל ההרים, ואז... אני עונה על זה בסיפור קטן מהחזון איש, יהודי הגיע אליו, עכשיו יש קורונה בעולם, אז היה איזשהו חיידק מאוד מסוכן שהאנטיביוטיקה שלו הייתה בחוץ לארץ. אותו יהודי מגיע ואומר, בחזון איש, החיידק שלי הוא פשוט, אין לו תרופה פה בארץ. ויקח שבועיים עד שהוא יגיע באונייה, אבל הרופאים נתנו לי רק 4 ימים לחיות. אז החזון איש אומר לו, תפתח בבקשה חומש בראשית ותקרא. אמר לו, רבי, אני למדתי את זה בכיתה א', אני זוכר, יש שם את הבריאה של העולם. אמר לו, תפתח, תקרא. אז הוא פותח וקורא בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והוא קורא וקורא, והוא פה קורא פעמיים כי טוב, ועד שהוא מגיע לוי ערב, ויבוקר יום רביעי, החזון איש עוצר אותו, ואומר לו, אם הקדוש ברוך הוא יכל ב4 ימים לברור את כל מה שכתוב פה, ואתה באמת מאמין בזה? חיידה קטן כזה, קורונה, הוא לא יכול לסדר. אנחנו נושאים עיניים אל הערים, אל הנשיא, אל ראש הממשלה, אל הצבא שלנו, אל ביטוח לאומי, אל המשטרה. ופתאום אנחנו מבינים שהצבא אפילו עם בלונים לא יודע להתמודד. ביטוח לאומי לא עונה אף פעם בזמן. ראש הממשלה מתכסח עם שר הביטחון. והנשיא, אולי אם הרב גליק יהיה, אז אנחנו, יש לנו תקווה, בינתיים לא משהו. ויש לנו רק דבר אחד מול העיניים. אנחנו שוברים את כל ההרים, אנחנו נוסעים אל ההרים ושוברים את כולם, ואז אנחנו עונים, עזרים עם השם. וכדי להרגיש את זה, אנחנו שרים. אבא עושה שמיים וארץ. Mama, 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 mama
יהודה גליק שכבר נפרדנו ממנו, מוצא שעם נשמה, כל מוצאי שבת, מדליקים את האור היהודי בכל בית ובית, בעזרת השם שנזכה באמת לשידור החי מבית המקדש השלישי והנצחי, עם כל עם ישראל, בכל בית ובית, וזו הגאולה, הגאולה האמיתית והשלמה, להיות בבית המקדש, שם להיות, תכף ומיד ממש. ככה עם איזה ניגון, נתראה את המאזינים שלנו, תודה כאמור לאבוי מקליגר, אדרן, תודה נהקב בצדה, שירח אותה נפן. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים.